הרימו את ידית המנוף. קבעו את המכונה. תוך כדי לחיצה והחזקה של לחצן המזיגה העליון, הדליקו את המכונה. הורידו והרימו את ידית המנוף. המכונה תשמיע מספר צפצופים לאישור הפעולה. כעת ניתן לשחרר את לחצן המזיגה העליון. הנורה האדומה תדלק ושלושת לחצני המזיגה יחלו להבהב. הניחו כוס תחת פיית המזיגה. הורידו את ידית המנוף ולחצו על כפתור המזיגה האמצעי. המכונה תבצע הרצת מים. לאחר הרצת המים, הנורה האדומה תכבה. המתינו לסיום העיבוב של לחצני המזיגה. המכונה מוכנה לשימוש.